נוזיר דף ה, השור מתחיל בעזרת השם, סוף הדף הקודם, סוף השורה הראשונה מהשורות הרחבות, ונוזיר אוילום. למדנו שנוזיר אוילום הוא מגלח מעת לעת. ונוזיר אוילום איך הקסיב היתר הזה? אז כמו שהזכרנו בדף הקודם אומר תויספס, שהלוך למוישה מסיני כל הדינים של נוזיר אוילום. הרי כשאסמכתם אב שולם, מה יהיה אסמכת לתניה? רבי אוימום, אב שולם נוזיר אוילום היום, שנמה, והיא מקיץ 40 שונו. רבת נראה רבוים שונו למה? ויאמר אב שולם אל המלך אל חונו ואשלם אסנידרי אשר נודרתי להשם בחברין. איזה נדר זה היה? אם לא מפורט איזה נדר, אז סתם נדר שאדם מקבל על עצמו זה נזירוס. עוד ראיה שמדובר בנזירוס אומר תויספס, כי ואז שהיה מגלח רק מיומים ליומים כמו שנראה, כשהרביד עליו שערו, זאת אומרת שהוא נדר נזירות. ממשיך רבי ואומר, הוא מגלח איך עוד לשני מסוכוידה שנאמר, ויהי מקיץ יומים ליומים, כתוב שם הפסוק, ויהי מקיץ יומים ליומים, אשר יגלח כי כובד עולוב וגילחוי וגוימו. אז כתוב שרק שכבד עליו יומים הוא גילח, ויוליף יומים יומים מבוט אורחו עמו. כתוב בתורה אם אדם קונה בית מחברו בעיר שמוקפת חומה בארץ ישראל, אז יכול עד שנה לבוא ולגאול את הבית. הוא מחזיר לו את הכסף, הוא צריך להחזיר לו את הבית. אז מה עושה מדבייס חודש כתוב יומים וכוונה לשנה? אף כאן יולבייס חוידש, פעם בשנה הוא הסתפר. מזה למדים לכל נוזיר אוילום. רב נוירוי אומר, מגלח אחס ל-30 יום. רמת נראית המקור. רב יויסיימו מגלח מערב שבס לערב שבס, שכמוצינו בבני מלוכים, שמגלחים מערב שבס לערב שבס, והרב שולוים היה בן מלך, היה בנו של דוד המלך. מי תיימד הרבי שואל את הגמורה, יולחים בוטו ריחוימו, כמו שהזכרנו. והרבי עצמו הוא דומה, אין יומים חוסים משניים. הוא דורש, כתוב בפסוק, יומים תהיה גאולוסי, שאפשר לגאול את הבית רק יומים, רק אם עברו יומיים מהמחירה. לפני יומיים אי אפשר. אז לשיטתו, זה יהיה יומיים, כל יומיים הוא יסתפר. עונה הגמורה, אייק זה ראשו ממשום כויבד גומיום. כתוב הרי שירבד על שערו כי כובד עולוב. הוא בשני יומים לקה כויבד. אז נכון שיומים דורשים מזה יומיים, אבל עצם הפסוק בא כפשוטוי, הרי כתוב בהמשך, אם לא יגול עד מלויס לא ישונות מימו. הפשוטו של הפסוק, הכוונה לשנה. אז דורשים זה רושב עדיין מפשוטו ולא מהדרושה, כיוון שלא ייתכן שכל יומיים הוא יסתפר, כי אז זה לא כובד. שואת הגמורה ואימא, בייס שונים, מי אמר לעשות גזיר רושב וכזו? תעשה גזיר רושב לפסוק אחר, דכסיב, ואימי קייץ שנוסעים יומים. עונה הגמורה, דוני גזיר רושב יומים שאינים או הם שונים. כמו כאן כתוב יומים באב שולים, מיומים שאינם או הם שונים, כמו כתוב באותו אורך אימו. והלכייך זה שיש אימו אישונים כתוב מקיץ שנוסעים יומים. ואם יש לו אישים יומים נכסיב עד חוידש יומים, עונה הגיבורת דונן יומים שאינם או הם חודושים, לא מוזכר עם מה הם חודושים, מיומים שאינם או הם חודושים. והלכייך זה שיש אימו חודושים מוזכר חוידש יומים. מאים הם האוכל, מיומים יומים וגויים הכתוב, מיומים יומים עוד תלכנו בנוי סיסרוי לסמנוס לבסיף תוך הגילודי, 14 יומים בשונו. אז הגמור מבינה 4 פעמים בשנה, לוקחים 12 חודשים מחלקים אותם ל-4, זה כל 3 חודשים. אז תלמד מכאן שכל 3 חודשים הוא יתגלח. עונה הגמור את דונין יומים מיומים, ואין דונין יומים מיומימו. שואלת הגמור כך, לא עושים גזר ראשו וממילים דומות, שהמשמעות היא שווה? ומה אין נפקם הנה? ואותו נדבר רבי שמואל. כתוב בהסגר של בייס המנוגה, אז פעם אחת כתוב ושוב הכהן, פעם אחת כתוב ובוא הכהן. זו אישי וזו הביאה, זו אותה משמעות שהוא הגיע לבית, ולמדים זה מזה. אז רואים שכן עושים גזיר רשוב וכזו. עונה הגמורה, הנמיל היחד אלי כדי דום אליי. כשאין לי מילה יותר דומה, אבל היחד אלי כדי דום אליי, כשיש לי אפשרות לעשות למינה דומה, יומים יומים. אז אני עושה יומים יומים, לא עושה יומים יומים, מדי דום אליי אלפינן. היא כדי אמרה, אין בכלל שאלה שנלמד מיומים יומים. מינוי הדין את הכל תלוסי אורך נחד זימנה. לא כתוב שכל 3 חודשים, כתוב 4 פעמים בשנה, מיומו שיתחלק בשווה. דיל מארבו זימנה בשעתה, אבל ארבו יארח אינחד זימנה, פעם אחת אחרי 4 חודשים, הפעם שנייה אחרי 2 חודשים, טרין יארחי באחד זימנה, ברגע שאין לך זמן קבוע, אז אי אפשר ללמוד משם, כי שם משמעות שיש זמן קבוע להתגלח. מה למדנו רב נוירו אימר? מגלח אחס ל-30 יום. מה איתה אימא? גבי קויאנים שנעיקה קויבת, כמו שהזכרנו לאל, קויין כשרוצה לעבוד עבוד בסמיקדוש, אסור לו לעבוד פרוע רויש, דיינו שיש לו שערות של 30 יום. כי זה כבר כויבד של שיער, או חנמי, ככויבד רואים שמשלישים יש כבר כויבד, הרי כתוב שמתי שירבית שערו מגלח. שיטה השלישית למדנו, רבי יסמה מגלח מרב שבס לרב שבס. שואלת הגמור, אם כך, מה יקה ביני לשער החוי? מה ההבדל בינו לשער האחים? הרי כל בני מלוכים מסתפרים רק פעם בשבוע, אז במה הוא היה שונה משאר בני מלוכים?
אומר תויסבס, יש ביניהם הבדל להביא קורבנות, כמו שהזכרנו, הלוך למוישה מסיני והסמכת שם מאבשולים, שכל פעם מביא קורבנות. אומר תויסבס, אבל בתגלחת מה נפקי מיני, כי משמע, ואם מקיץ יום שיגליח, יש לו זמן מיוחד לגילוח. הראש מוסיף שיכלו לענות שכל בן מלך יכל להסתפר במספריים, והוא דווקא בתר, וגם מייקל צריך להשאיר קצת שערות, לא מגלח את הכל. אלא אומר הראש, סתם גילוח שרגילים למלוכם לגלח, כי אין דרכם לגלח הכל, וגם המספריים תמיד מגלחים בתר ולא הכל. לכן אז מה ההבדל בינו לשאר האחים? הוא נהג עם הורי, יום טוב שחלס באמצע שבס, אם היה יום טוב באמצע שבוע. דאחוי מגלחים לכובד יום טוב, הוא לא מגלח רק מרב שבס לרב שבס. הנה מלגילוכם מנסף למעלה שבתם. אחוי מגלחים כבר מבוקר יום שישי. היו למגלח את פני עד סמוך לכנסת השבת. אז למעשה יש לנו כאן שלוש שיטות, ולשלושתם יש מקור באבשולים, מתי נוזי רואי למגלח. עכשיו מברת הגמור דרך הגש, כתוב ארבעים שונו מקיץ ארבעים שונו, אנא ארבעים שונו מה עבידתיו. אי אפשר לומר שמרד אבשולים, בפסוק מדובר על מרד אבשולים, היה בקיץ ארבעים שונו למלכוס דוד. כרי מבואה בפסוק אומר תויסה שאחר כך עוד מלך חמש שנים, וכל מלכוס של דוד הייתה רק ארבעים שנה. אז מה זה ארבעים שנה? רב נוירו יום משום רבי ישוע, לקיץ ארבעים שונו ששאלו להם מלך. 40 שנה עברו מאז שהם ביקשו מלך, וזה תלוי זה בזה, אומר תויספס. אז הם מרדו במלכו של אוילום שהם ביקשו מלך, ואז 40 שנה אחר כך מורד אבשולים באביב דוד. טוני אויסו שונו ששאלו להם מלך, ישנס 10 לשמואל הרמוסי, שנס 10 לשמואל הנובי, אז הם ביקשו לו מלך, והוא המליך עליהם את שאול המלך. אומר את המשנה, אדם שם אמר סתם אריני נוזר, לא פירש כמה זמן, סתם נזירוס 30 יום. מברר את הגמור מנה הנעימין והגמור שתי שיטות. שיטה הראשונה אמר רב מאסנה עומר קרוא כתוב בפרשס נוזיר קודש אי יהיה. אי יהיה בגימטריה תלו סינבו. שתי יודים כל יוד זה 10, כל ה' זה 5, יש לנו כאן 30. מרפאדו אמר כנגד נוזיר נזרוי האמורים בתוירה. בפרשס נוזיר בתורה כתוב 29 פעמים 30 חוסר רחס כתוב את המילה נוזיר אוי נזרוי. אז כנגדם סתם נזירוס 29 יום. עומת נראה איך זה מתאים דברי המשנה שסתם נזור 30 יום. אומר תויסס באמת אם נספור נראה שם 30. אבל יש פסוק אחד נזר לקוב על רוישוי, נזר הוא לא מהמניין, כי זה לשון כתר ולא לשון של נזירות, של לשון של פרישה. שואלת הגמור ורב מאס ננע מנהלף מנוזר נזרוי, למה הוא לא לומד כמו בפאדה? עונה הגמור אומר לו חאו לדרושה, הרי ביניהם יש כאלה מילים שהגיעו לדרשה. מיין ושיחו יזיר, זה אחד מה-29, אז הזכרנו לילת הדרושה לעשר ימיץ וכן רשוס. עוד רשע, כי יף לילינדו נדר נוזר להזיר, דורש את הגימור בנדורי מלמד שהנזירוס חולו על נזירוס. אומר תויס וסים אמר הריני נוזיר ונוזיר, אז לא צריך פסוק. ברור, הוא נזיר 30 יום, אחר כך מתחילה עוד נזירות. הפסוק נצרח כשהוא אמר הריני נוזר היום ונוזר היום, כמו שרבקי והיא גם מתקם בתויס וס. אז הייתי אומר, הוא אמר על שניהם היום, ולא חל הנזירות הנזירות, יש פסוק מיותר שחלה והוא צריך לשמור פעמיים נזירות. אז הקופונים, אין לך 29 מיותרים לדרושה? הוא ברפדה, הוא עונה לברב מאסנה, אתה לא רוצה לדרוש כך? אפשר לדרוש כך, הוא מלוך, לק אחד מלוי, לפחות אחד מה-29 הוא מיותר, דלב לדרושה. אלו מידה הוא למיניוני, כולו נעם אלה מיניוני. דהיינו, בזה שהתירה כתבה 29, וחלקם לדרושה. אבל חלקם מיותרים, לפחות אחד מיותר, אפילו 10 מיותרים יש. אז ממילא המיותרים מלמדים לך לדרוש את המניין, ובמניין אתה מכניס את כולם, אז אתה מגיע ל-29. שואלת הגימורה, הרי לכאורה יש נפקמין עם שתי הדרכים, לרב מאסנה סתם נזירוס 30 יום, לבפאדה רק 29 יום. תנענה משנתנו סתם נזירוס 30 יום, בישלם לרב מאסנה ניחה לבפאדה קשה, או מלוך בפאדה. עד ידיעי כיום תלוסין המגלח ומביא קורבנוי סוב. ביום 30, אז הוא מביא את הקורבנות, מגלח את שערו, ועד שהוא מביא את הקורבנות אסור לו לשתות יין ותמות למייסים. זאת אומרת שיום ה-30 גם מקצתו נוהג נזירוס. משום אורחתו ה-30, אבל בעצם הנזירות היא רק 29 יום. שואלת הגמור, נא למדנו משנה לאלון, מי שאומר הריני נוזר מגלח יום 31. בישלם אל הרב מאס נניחה. כי הנזירות היא 30 יום, יום 31 הוא מגלח, מביא את הקורבנות. אלו לברפא דקשי, 29 ימי נזירות ביום ה-30 מביא את הקורבנות. עונה הגימור אומר לרבפא די מסייפה, אם גילח ליום 30 יוצא. אם לפי רב מאסנה 30 יום, למה יוצא? זה הרי באמצע נזירות. אלו סייפה מסייע לי. סייפה מסייעת לברפא די שבעצם נזירות מדוי רייז רק 29 יום. ולכן אם גילח ביום 30 יוצא. למה ברי שלמדנו שמגלח עם 31?
ריישן נעשה כהנים שלמים. אם הוא אומר, אני אהיה נוזר 30 יום שלמים, למעשה שלמים לאו דווקא, נקטו שלמים משום ההמשך, עוד מעט נראה. אז אם הוא אמר 30 יום, אולי הוא יכול לגלח ביום 30. ובדרך כלל שאדם אומר מספר, אז מקבל מספר עגול. הוא לא יאמר 29, אם הוא יאמר מספר, הוא יאמר 30. ולכן גזרו חכמים, שגם כשאומר נוזר סתם, לכתחילה לא יגלח עד יום 31. כיוון שלא יבואו לטעות, שאם הוא אמר נזירו 30 יום, הוא גם יבוא לגלח ביום 30. אבל בדיעבד, אם אמר סתם נזירוס וגלח ביום 30 יוצא, קרא מדוי רייסה, סתם נזירוס, רק 29 יום, ולכתחילה מגלח ביום 30 מדוי רייסה. שואלת הגיבור, לפי בפה, זה מובן, הרי שמובנת, הסייפה מובנת, לרב מאס נקש הסייפה, איך אם גילח ביום 30 יוצא? זה הרי באמצע נזירות. עונה הגיבור, יש מחלויקס ברב מאס נדבפה, רב מאס נסבר כוסובה מקצה סיים ככולוי. ולכן, אם גילח ביום 30 יוצא, כיוון שעבר מקצת היום, הוא קיים את היום, כאילו עבר כל היום, יכול כבר לגלח. לכתחילה הוא כן צריך לשמור את כל היום, הבדיעבד יוצא. ברפדה הוא לא סובר מסיים ככולוי, כאילו היה סובר כך, אז גם אם גילח בדיעבד ב-29 יום כבר יוצא. הוא סובר שאין מקצה סיים ככולוי. שואלת הגמור, אז מה אמרנו? שלפי רב מאסנה מקצה סיים ככולוי. תנן, מה למדנו שם במשנה? אם הוא אומר הרי נינוזר 30 יום, הוא פירט בפורה 30 יום. אם גילח יום 30, לא יוצא. אז לפי ברפד המובן, כבר יסובר שלא אומרים מקצה סיים ככולוי. אז נכון שלאי למדנו שאם אמר סתם נוזר. אז אם גילח יום 30 יוצא, כי סתם נזירו זה 29. אבל כאן שאמר מפורש 30 יום, אז הוא חייב לשמור 30 יום. אם גילח ביום ה-30, זה כאילו גילח באמצע נזירות. לכן לא יוצא. אבל לפי רב מאסנה, אפילו שהוא אמר 30 יום, אבל מקצה סיים ככולוי. אם כך, אם גילח ביום 30, למה לא יוצא? הוא נהג עם הורי, באוימר שלמים. דהיינו, כיוון שלפי רב מאסנה, כשאדם אומר סתם הריני נוזר, הוא נוזר 30 יום. אז למה הוא היה צריך לומר הריני נוזר 30 יום? ברגע שהוא פירט 30 יום, זה כאילו שהוא אמר הריני נוזר 30 יום שלמים. כי לומר סתם 30 אולי צריך לומר, איך לומר רק הריני נוזר? וברגע שאמר הריני נוזר 30 יום שלמים, הרי ודאי שלא אומרים מצויים ככולוי וחייב לגלח ביום 30 ויכול, אם גילח ביום 30 לא יוצא. לכן אומרת המשנה, שגם אם אמר סתם הריני נוזר 30 יום, אם גילח ביום 30 לא יוצא. כי זה כאילו שאמר הריני נוזר 30 יום שלמים. אז נמצא כך, אדם שאמר הריני נוזר 30 יום, לפי ברפד מובן, בפשטות, למה מגילח יום 30 לא יוצא? כי לא אומרים מסוים ככולוי, חייב לשמור נזירות 30 יום. לפי רב מאסנה בעצם מסוים ככולוי. אבל ברגע שאמר הריני נוזר 30 יום, יש כאן מילים מיותרות. ככה לומר הריני נוזר סתם. אז זה כאילו שאמר 30 יום שלמים, ולכן בזה ודאי שלא אומרים מסוים ככולוי, ומגילח יום 30 לא יוצא. עד כאן דף ה'.